מה קורה חברים? כאן לירוי בסרטון חדש בערוץ. למה אני נכנסת לכם בסרטון שאלות ותשובות, וכאן איתי יוג'יי דלאיון. תנו לו סאב ולייקים לסרטונים ותצפו בו. ליאו יקרא לי את השאלות, ליאו תגיד שלום. שלום לירוי. כן, ליאו ישב ישאל אותי פה את השאלות. כן, תנו סאב, תנו לייק, תנו כן, לליאו, לערוץ שלי, ודאי. כן, ועכשיו ליאו, נחכה שליאו נכנס. הוא שואל אותי היום, תקשיבו, יום אחד העלינו שני סרטונים, זה מטורף. טוב, אני אקריא. טוב, יאללה ליאו, שאלה ראשונה. לירוי, איזה אחד אנונימוס שואל, כמה סלים אתה חושב שתגיע? אני חושב שבשבוע הקרוב בערך נגיע ל-30 סאבים, משהו כזה אם אני אעלה בקצב יומי. וליאו, שאלה הבאה. אני, אח שלי, כאילו שאל אותך, מי החבר הכי טוב שלך? ליאו זה החבר הכי טוב שלי, זה אח שלי. תום פנדה, האם, שמשמע האם ממיין, האם יש ילדה מהכיתה שאתה אוהב, ואם כן, אז מי ומה שמה? יש שתיים אחי, יהודיה ולירון. לירון ולירון, כן. אבל כבר לא כל כך. לירון פה, לא, אני רוצה להגיד את זה פה בסרטון, כבר להתערב. ילדה לי חברה וזאת הייתה לירון, אבל נפרד, אוקיי. עוד אחת שואלת, אנונימית, היא אומרת שהיא בת ושואלת אם היה לך ילדה. אם הייתה לי ילדה. ויש לך עכשיו, לא? כן, יש לי את שי. ויש לי את יוליה, יוליה גם ילדה שלי. גם ילדה שלי, סתם. יש שתיים, כאילו שי ושאלה עוד פעם, האם יש לך חברה? הייתה לי ונפרדתי, זאת הייתה לירון. אין לך. הייתה לי. היה לך. עמית בן חמו, איך החלטתם לפתוח את הערוץ? טוב, זה עכשיו עכשיו אני החלטתי לפתוח את הערוץ. אני ראיתי הרבה ילדים, כאילו התחלתי להיות הרבה ביוטיוב, וראיתי הרבה יוטיוברים, ואמרתי בואו נראה גם, אולי הם מתפרסים ככה. אז אמרתי בואו נעשה את זה, נראה מה יהיה. כנראה שאני וליאו היינו מפורסמים עם 100 מהצפיות. כן, ואחרי זה פשוט התקשרתי לדוד שלי, מבין בזה. עזר לי לפתוח את הערוץ. וזה גיל דוד שלי, תרשמו אליו. הוא ממש טוב, אני אכנס לערוץ שלו עכשיו, תרשמו אליו. הוא גבר, הוא טוב, בקיצור, הנה הוא. זהו, תרשמו אליו, הוא אחלה גבר, תכתבו גל שלום. תנו לו סאב, בבקשה, הוא עזר לי לפתוח את הערוץ, ובזכותו עכשיו אתם רואים את הסרטון הזה. לירוי, עוד שאלה. כמה כלבים יש לך? כן. וזה מה שעל היום, חבר'ה. תנו לייק וסאב, אם אתם עדיין לא רשומים. עזוב את זה. תנו לליאו סאב, יוג'יי דלאיון. יוג'יי. כן, זה בתיאור. לא, יש את זה בסרטון שעשינו מקודם. כן, אבל גם בתיאור. כן. למי של העצלן. טוב, יאללה ביי.